כל הדיבורים שלכם על צמיחה ועל תקציב חברתי לא מגיע תכלס לבן אדם, לאישה שעובדת בקושי ולא מצליחה לפרנס ולשלם שכירות ולגדל את הילדים. אני רוצה לחדד את השאלה שלך. לא, רגע, לא, שנייה. רק שנייה, סליחה. לתאומים, חיילים, קרביים, עובדת, אני רוצה לדעת איפה הכסף שמגיע לי כדי שהבנים שלי ישרתו בגאווה ולא בעוני ורעבים ללחם ויחזרו הביתה כשהמקרר שלהם מלא. זה ביבי, זה לפיד, זה הבית היהודי, אתם האחראים הראשיים. הבנים שלנו חושבים את הצבא. אנחנו לא באנו פה למצוקה. אנחנו נניח שלטים, זה הזמן שלנו. יש פה שלטים של הנגב